קבוצת חלס רצים במסגרת מרתון תל אביב. שנה שנייה שאנחנו רוצים, וזה די מדהים. לקראת המרתון נפגשנו 3 פעמים בשבוע, זה מאוד משמעותי. הקבוצה היא הרבה מעבר קבוצת ציצה, בשבילי זו קבוצת חברים. הקבוצת תמיכה הכי גדולה שיש לי. יש איזה מוטו כזה, העיקר להיות בתנועה, וזה זה. התנועה הזאת ממשיכה לייצר אתם עוד תנועה למהלך החיים שלהם ביום-יום. יש להיות אורח חיים בריא יותר. פה כאלה שבאים כבר יותר משנה ורק הולכים, כאלה שרצים, יש כאלה שהולכים ורצים. זה איזשהו כלי וחלק מתהליך ההחלמה הפיזי, וללא ספק גם הנפשי. פברואר לפני 5 שנים, הזמנתי עם סרטן חולה. פברואר עכשיו, כעבור 5 שנים, אני רץ 10 קילומטר. יעד הבא, חצי מרתון, אחר כך מרתון שלי. בהחלט גאה בעצמי. סוג של משפחה. אני מתה על הקבוצה הזאת. זה משפחה ממש. אני מאוהבת בקבוצה הזאת. זה הזמן גם לפוח על השכם חזק חזק. ולהגיד כל הכבוד, זה אושר גדול באמת.